רומטיזם? לא, זה פופוטיזם. רמפטיזם. רגע, אז איך אומרים? רמפטיזם עכשיו, כן, הכל זהב. פתחו נא את שערי הזהב הצדיקים. בוא יבואו עכשיו, הנה הגיע כבר תור הזהב, הנה פוסעים. בשביל הזהב ומחייכים בשיני הזהב כן, הכל זהב לא כל התורה של אשר חוצר את מה שלפניו ירום אותן יצרוב והוא טרוד בענייניו מתחשק לגשת אליו קרוב ולומר לו מצחוק רחב איזה לב איזה ים איזה צל כמה חם תשתולל מטומטם תתבטל עם כולם תצלצל ככה סתם תסתכל בן אדם כן הכל זהב הכל זהב לא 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 dam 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 d